ועכשיו לפינתו של חוקר המוזיקה הישראלית דודי פטימר, מייסד הדודיפדיה, אדם שהוא צדיק מוזיקה עברית. שלום לך דודי. מה שלומך קובי? האמת שהתרגשתי לשמוע מה ששמת מקודם. אה? את קטיושקה, התרגשתי להלאה מזה. גרסת המקור. כן, ולנטינה בת איש צ'בע. אז זה שיר שיש לו שלושה טקסטים עבריים שונים, שזה מגניב להלאה. או, יפה. כן, אבל זה כבר לעניין אחר, כן. טוב, אז בוא נעשה פינה על זה באיזה הזדמנות. בהזדמנות, בהזדמנות. דזבין הבא. כן. מה, מי, מה, מה יש לנו פה? זהו, אז מה הבאנו היום? אז אחד, זה נושא שדי קשור אליך במובן מסוים, נראה לי. מדובר בשלישייה שפעלה בתחילת שנות ה-70, 1970 ליתר דיוק. שלישייה שנקראה לימוני הדבש. שם מגניב, אתה חייב להודות. שם מגניב, ויש פרי כזה, יש לימון מתוק, לימחלו, שזה לימון מתוק. מאוד טעים, זה נדיר, יש לו עונה מאוד קצרה, והוא נראה כמו לימון, אבל הוא קצת מתוק. יאללה. אז שמע, שנות ה-60 היו שנים של שלישיות, צמדים ושלישיות. היה לנו את שלישיית גשר הירקון, השלושרים, המעפיל וכו'. ואחרי שהחלונות הגבוהים התפרקו והשלושרים התפרקו, נוצר חלל, פתאום לא היו שלישיות. אחרי שהיו הרבה שלישיות, פתאום לא היו שלישיות. ואז הוחלט, מה זה הוחלט? גיורא גודיק, שהיה מרגן ומפיק, כמובן היה לו את אלהמברה, מועדון אלהמברה. ברור. יפו, וזיק גרציאני כמובן, החליטו להקים שלישייה, לנהל מוזיקלית, לנהל גם הפקתית, שלישייה חדשה, והם אמרו, אנחנו ניקח זמרים שככה כוכבם די מתחיל לזהור, אבל עדיין הם לא היו בפריצה. הם בחרו את אפי וייס. אפי, אפי המפקד שלי בצבא, במילואים, כן, הוא היה מדור תרבות בחיל חימוש, ואני הייתי עושה הרצאות במילואים שלי, אז זכיתי להרבה שעות של אפי וייס. מקווה שיש לו מוגע. אתה מכיר, אתה פגשת אותו לאחרונה? הוא נמצא בבית, הוא מקריא ספרים לעברים האמת. וואו. הוא בתל אביב, אז כן, הוא עושה עבודת חסד. טוב, אז דש, אני אומר לו דש. כן, הנה, מסרנו דש לאפי. אפי, האמת, היה לו להיט כבר, בתקופה היא פונדק האהבה, זה שיר נשכח. אני אשמע אותו באחת התוכניות הקרובות, בעזרת השם. יאללה. ולקחו את דני מסינג, שתמיד מתבלבלים, הוא מסכן, תמיד מתבלבלים, קוראים לו מסינג, מוסיפים לו את היוד בין הפעם של הלנון, בטעות. שהוא היה בחור תל אביב עם לוק אמריקאי, כיום הוא גר בארצות הברית, הוא חזן שם. שבוע שעבר שמענו שיר של בוב דילן שהוא ביצע בעברית, שיר מאוד מאוד יפה. חצי אלבום שלם רק משירי דילן. ביצוע מאוד יפה, אני חושב שהוא שר יותר יפה מבוב דילן, אבל זה אני. שמע, אבל גם אהוד מנור עשה לו שם אחלה תרגומים. זה נכון. ברגע שאני לא אשכח את השלישי, כמובן, משה הלל, הצנחן המזמר. משה הלל, כפרה עליו. איזה מדהים. אחד הקולות החמים עד היום. חבל על הזמן. טוב, זה הרכב מנצח. אנחנו אמורים לשמור. אז איך אנחנו לא שמענו על לימוני הדבש עד עכשיו? אז זהו, אז לא שמענו על לימוני הדבש, כי הרכב הזה התפרק עוד לפני שהוא יצא להופיע. אז רגע, אז שנייה, בוא נגיד ללהקות שנמצאות בדרך כרגע. נורא חשוב, נורא חשוב לא להתפרק לפני שהם מופיעים. תישארו קצת, תופיעו, תוציאו אלבום ואז תתפרקו, בסדר? כן. בקיצור הזה, אתה יודע, עבדו על שירים, שירים מקוריים, רמזורים, התור שלנו לאהוב הגיע שמיד נשמע שיר של אהוד מנור ונורית הירש, עבדו עם מיטב הכותבים, מיטב היוצרים, אבל מה פתאום דני מסינג היה אמור להתגייס? עכשיו, דני מסינג אמור להתגייס, לא יכולים לעשות שלישייה. והם אמרו, יאללה, בואו תחכו קצת חצי שנה, ושדני ככה יתבסס קצת בצבא. כבר אפשר יהיה לעשות, כן. להופיע. אבל מה, אז בדיוק ב-1970 למשה הלל, הוא פרץ עם הלהיט הראשון, שעמי שביט, לכל לברכה, והלחין לו, הנער עם הבנג'ו. וואו. שיר ענק. והוא אמר, הוא עכשיו היה חם בשוק. כן. מה, אני אחכה חצי שנה, אני רוצה... יצא לקריירה סולו. כן, להקות בברזל, בעודו חם, אז הוא החליט לעזוב. מצויד במכנסיים מתרחבים, אפרו ופאות לחיים. נכון, נכון, נכון מאוד. אגב, הוא כל הזמן, לאחרונה, ממש בימים האלה, הוא מתכתב איתי, יש לו חלום להקליט איזה שיר שהוא הקליט לפני 50 שנה,
אז יאללה, אולי יש לנו למה לצפות. יאללה, בכיף. ובמקום הלל הביאו את מוצי אביב, שהיה כבר מוכר עם מלכות החרמון, כמובן. ברור. אבל הקטע הזה לא כל כך הצליח, זה איבד את המומנטום, מה שנקרא. כן. וזהו, ובעצם מה ששרד משלישיית אמוני הדבש זה ההקלטות. הם הקליטו ארבעה, הספיקו להקליט מספר שירים, שלא יצאו על, אתה יודע, לא יצאו באופן מסחרי. רק אחרי כמה שנים, עשרות שנים, דוב זעירה מהתקליט חיפה, שיהיה לנו בריא, הוציא את זה באוסף. כל הכבוד. מדני מסינג. אז עכשיו אנחנו נזכה לשמוע את השיר הזה שדי לא משמיעים אותו, הוא די נשכח. אם הוא היה יוצא, הוא היה להיט לדעתי. נכון, זה שיר ממש... זה שיר קלאסיקה שלא יצא. אז שימו לב, זה באמת, זה שיר שהיום היינו מפזמים אותו ושרים אותו בכיף, ותקשיבו לזה, זה באמת, זה כאילו להיט שפשוט נשאר במגירה, זה כמו למצוא איזה מגילה גנוזה באיזה מקום. נכון, זה מזכיר את גשר הירקון, ההרמוניות וזה. אז התור שלנו לאהוב הגיע, זה שם השיר, מילים אהוד מנור, לחן נורית יש והביצוע, לימוני הדבש כמובן. תודה רבה לך דודי פטימר, שבת שלום ומבורכת, לימוני הדבש. התור שלנו לאהוב הגיע. שמעתי את העץ צוחק לו וידעתי, ראיתי שהים שותק ואז ידעתי. התור שלנו לאהוב הגיע. שימי את העולם אוכל לנו כפיים, ושמש חמימה נוגסת בשמיים. התור שלנו לאהוב הגיע. חלום ולעורר, ראי איך הרחוב קורץ לחום, מודיע, התור שלנו לרוב הגיע. הגשם לא מאז, משנינו פה לגעת, שני ברקים של אש יפלו עצמם לדעת, התור שלנו לרוב הגיע. כל רעם מי נשמע, ממש כמו סופוניה, בציפורים שמרות על קץ הדבר הרמוניה, התור שלנו לרוב. שלנו לאהוב הגיע. כל כך הרבה מילים צריכות להיאמר, כל כך הרבה צריך לחלום ולעורר, ראי איך הרחוב קורץ לחום, מודיע התור שלנו לאהוב הגיע. בכל גני העיר ירוק בוער הצבע, קבענו בחמש והתקופת ברבע, התור שלנו לאהוב הגיע. אבל כשאת איתי אביב ניצב בדלת, התור שלנו לאהוב הגיע. כל כך הרבה מילים צריכות להיאמר, כל כך הרבה צריך לחום ולעורר, ראי איך הרחוב קורץ לחום, מודיע התור שלנו לאהוב הגיע. כל כך הרבה מילים צריכות להיאמר, כל כך הרבה צריך לחום ולעורר, הרחוב קורץ לחום, מודיע התור שלנו לאהוב הגיע. התור שלנו לאהוב הגיע. התור שלנו לאהוב הגיע. התור שלנו לאהוב הגיע. התור שלנו לאהוב הגיע.